אין, אין אפשרות של שוקולד כאלה חיים שאלית? שאלית לא. אלית עכשיו מוצאים הכל המחיר. מדובר באחד הריקולים הגדולים שהיו בשוק המזון הישראלי. בשל חשש מסלמונלה הודיע היום שטראוס אלית על איסוף נרחב למוצרי השוקולד שלה, שכמותם אפשר למצוא בכל בית. את עוברת עכשיו בסופר ואוספת הכל. כל מה שיש לי ברשימה, יש לי רשימה מסודרת. האירוע התחיל במהלך חול המועד עם קבלת דיווח מחברת שטראוס על כך שבבדיקות שגרתיות שהם עשו בסביבת אתרי הייצור נמצא חיידק סלמונלה. נאמר שהאירוע הוא עדיין מתגלגל, סיבת השורש עוד לא נמצאה. הריקול הוא רחב על כלל המוצרים שיוצרו החל מחודש פברואר. בחברת שטראוס התקבלו אינדיקציות להימצאות סלמונלה בחומרי הגלם כבר ביום רביעי בשבוע שעבר. אבל רק היום באיחור של ימים, כשהתקבלו תוצאות חיוביות להימצאות החיידק במוצרים עצמם, פרסמה החברה הודעת ריקול, קריאה להשבה. אתמול רק נודע לנו שיש חשד במוצרים סופיים, וגם הם אצלנו. זאת אומרת, נכון לרגע הריקול ולרגע זה, אנחנו עוד לא יודעים על שום מוצר שנמצא בשוק, שיש ולו חשד לגביו. הייצור במפעל השוקולד שבנוף הגליל הופסק עד להודעה חדשה. בין המוצרים שירדו מהמדפים הן טבלאות השוקולד פרה, בלונדי וספלנדיד, פסק זמן עד חצות, החטיפים טעמי, אגוזי וכיף כיף, וגלילי הוואפל רבע לשבע. זה כל הריקול? כן. מה זה? הכל כאילו הולך. לא הכל. 80 עוד נראה. מרגע פרסום ההודעה הבוקר שרר בלבול במרכולים ובשווקים ברחבי הארץ, ולא בכולם הורדו המוצרים. במקביל, צרכנים החלו לדווח על כאבי בטן, בחילות, הקאות ושלשולים. ביום ראשון אמרי התחיל לחוש כאבי בטן מטורפים, התחיל לשלשל, גם עלה קצת חום. הוא אכל שוקולד, שוקולד פרה קוביות. חשבנו שזה סתם וירוס. הבנו שכנראה שזה התסמינים של הסלמונלה. הזמן שעובר בדרך כלל מהאכילה של המזון המזוהם ועד התסמינים, הסימפטומים, זה משהו שיכול לנוע בין 6 שעות ועד 48 שעות. והתסמינים הנפוצים זה פשוט תסמינים של זיהום במערכת העיכול. ואנשים רגילים, ובמקרים כאלה, לא צריך בעצם שום טיפול, למעט טיפול תומך. שתייה מרובה, שמירה על היגיינה, במקרים קיצוניים של התייבשות, אז צריך מתן של נוזלים. ההפסדים לחברה נעמדים במיליוני שקלים, וזה לא כולל את הפיצוי לצרכנים שרכשו מוצרי שוקולד, החשודים כנגועים. כעת הם מנסים לברר כיצד לקבל החזר. אין אף אחד שעונה במוקד. הם לא אומרים לאיפה לפנות, איך מקבלים החזר. הם לא יוצרים קשר גם אחרי ששלחתי תלונה במייל אליהם. אז אחרי המתנה ארוכה בקווים של כמעט שעה, במוקדי השירות של שטראוס מציעים רק שוברי פיצוי בשופרסל על המוצרים שהלקוחות התבקשו להחזיר. רציתי לדעת מה אני עושה עם מוצרים שיש לי בבית. יכולה לזרוק את הכל הפח, אנחנו נשלח לך שוברי קנייה של שופרסל כפיצוי. ואם אני לא רוצה שוברים ואני רוצה כאילו לקבל את הכסף בחזרה, אז מה עושים? זה מה ששטראוס נותנים. אני מניחה שיש לכם הרבה שיחות כאלה ביום. כן, כן, כן. אני יכול להבין לגמרי שיש הרבה מאוד צרכנים שמוכזבים מאיתנו וכועסים עלינו, וזו הזדמנות שלי גם להתנצל. שטראוס היא חברה שתמיד שמה במקום הראשון את איכות המוצרים ואת האמון של הלקוחות. יש לנו הגדרה שהגדרנו כדי לפצות את הצרכנים, וכל מי שיתקשר לפי המוצרים שיש לו, אנחנו ניתן לו פיצוי, פיצוי ועוד. האירוע הגדול הזה חושף במידה רבה את שליטתה של שטראוס אלית במדפי מוצרי המזון שלנו. כעת תצטרך החברה להתמודד לא רק עם חוסר של מוצרים בשוק, אלא גם עם נזק תדמיתי שילווה אותה עוד תקופה ממושכת.